בסרטון הזה אני רוצה להראות איך אנחנו מייבאים קובץ CSV לתוך הסקצ'אפ. קובץ CSV זה בעצם קובץ בסיסי של טבלה שמשתמשים בו בכל מיני תוכנות על מנת להעביר נתונים בצורה מאוד מאוד פשוטה מפורמט של טבלה לפורמט גרפי או פורמטים אחרים. במקרה שלנו אנחנו רוצים להביא קובץ CSV שמכיל נתונים של קורדינטות על ציר ה-X, Y וה-Z, והנתונים האלה, זאת אומרת הקורדינטות האלה, יהפכו לנקודות. נקודות שהן יהיו נקודות מרחביות בגריד התלת מימדי שלנו, ואנחנו נוכל להפוך אותו אחרי זה לצורה. אז אנחנו נתחיל באמצעות גישה ל-Extension Warehouse. זה המקום שבו אנחנו יכולים להתקין תוספים לסקצ'אפ שלנו. ופה אנחנו מחפשים את התוסף שנקרא Total Station Point Importer. זה התוסף שאנחנו מחפשים. זה התוסף שלנו, Total Station Point Importer, אנחנו לוחצים עליו ולוחצים על Download. בשלב הזה הסקצ'אפ יבקש מאיתנו להתחבר, אנחנו יכולים להתחבר באמצעות חשבון הגוגל שלנו, זה די פשוט. וכעת אנחנו יכולים להוריד את התוסף אל הסקצ'אפ, לוחצים על Install, מאשרים. עוד פעם מאשרים, והתוסף הותקן בהצלחה על הסקצ'אפ שלנו. עכשיו אני יכול לסגור את החלון הזה. כשאני אלך בעצם לקטגוריה של extension, אני אראה למטה את התוסף הזה, Total Station Point Importer. ברגע שאני אלחץ עליו, יפתח לי תפריט. תפריט הגדרות שבעצם דרכו אני יכול לטעון את קובץ ה-CSV שלי. קובץ ה-CSV, אני מזכיר, זה קובץ שמכיל את הנתונים עם קורדינטות הנקודות שלנו בערכים מספריים. בשביל לפתוח את קובץ ה-CSV אנחנו צריכים קודם כל להכין אותו. איך אנחנו מכינים את קובץ ה-CSV? כדי לשמור את קובץ ה-CSV אנחנו נשתמש בתוכנת אקסל. את הקובץ הזה אפשר לרשום גם בצורה של קובץ טקסט פשוט ורגיל, אבל אקסל משמשת אותנו בצורה יותר נוחה בשביל באמת להזין את הקורדינטות של הנקודות שלנו. הקובץ שלנו ייווצר באמצעות כמה עמודות, כשנשמור על הסדר הבא. הסדר הוא חשוב בשביל שהנקודות ייקראו כמו שצריך. העמודה הראשונה תהיה העמודה של המספר הסידורי של כל נקודה, זאת אומרת באופן עוקב 1, 2, 3, 4. העמודה השנייה תהיה הערך של הקורדינטה על ציר ה-X, העמודה השלישית תהיה הערך של הקורדינטה על ציר ה-Y, והעמודה הרביעית תהיה הערך של הקורדינטה על ציר ה-Z. אנחנו יכולים, במידה ואנחנו רוצים באמת לייצר פה שורה, שיהיה שורה של הכותרת, שכשאנחנו נטען את הקובץ אנחנו נצטרך לזכור להגדיר שהוא לא יקרא את השורה הזאת כשורה של קורדינטה. אז אחרי שיצרנו את הטבלה שלנו שמכילה בעצם את הערכים של אותם נקודות שאנחנו נרצה למחשב, אנחנו צריכים לשמור את הקובץ הזה בקובץ עם סיומת CSV. לשם כך אנחנו נלך לקובץ, שמור בשם, עיון, ופה אנחנו נגדיר, את סיומת הקובץ כסיומת של CSV. בסדר? יש לנו פה CSV MS-DOS, זה מה שרלוונטי בשבילנו, ו... אנחנו ניתן לו את השם שלנו.
ולשמור אותו במקום שבו אנחנו מעוניינים לשמור אותו, נאשר, וזהו, הקובץ שלנו נשמר. בשלב הזה אנחנו נרצה לחזור לסקצ'אפ שלנו בשביל לטעון את הקובץ שיצרנו. חזרנו לסקצ'אפ שלנו ועכשיו אנחנו נלך לקטגוריה Extension, ופה נבחר את אותו תוסף שהתקנו, Total Station Point Importer. כאן אנחנו נצטרך לבחור את ההגדרות שיתאימו לאותו קובץ שאנחנו יצרנו. במקרה שלנו אנחנו יכולים להשאיר את זה על קומה. את הערכים שבהם אנחנו משתמשים, במקרה שלנו אנחנו נשתמש במטרים. ופה איך הקובץ מסודר. במקרה שלנו אנחנו הלכנו דרך X, Y, ופה אנחנו צריכים לבחור האם השתמשנו באיזושהי שורה שהיא שורת כותרת. במקרה שלנו השתמשנו בשורת כותרת שבה רשמנו כל עמודה מה תפקידה, ולכן נסמן אותה בשביל שהתוסף ידע לנטרל אותה ולא לקרוא אותה כנקודה. אחר כך אנחנו נבחר את הקובץ שלנו, ונלחץ על Open. ההערה הזאת אומרת שארבע נקודות עומדות להיטען לתוך הסקצ'אפ. כשלב ראשון אני אלחץ על לא, על כל מה שהתוסף מציע לי, בשביל שנראה רק את הנקודות עצמן, והנה, הנקודות שלנו נטענו. אנחנו יכולים לראות ארבע נקודות משוטטות במרחב, הנקודות יושבות בדיוק על אותן קורדינטות שאותן טענו. עכשיו אנחנו יכולים לעשות עם הנקודות האלה כל מה שרק נרצה, לחבר אותן, לאחד אותן, וליצור מהן את הצורה שאותה רצינו ליצור.